שלום לכולם, בעקבות הביקוש הגבוה לדברים שנמצאים אצלי באופנוע, בימה שלי, אז החלטתי ככה לעשות לכם סרטונים לגבי כל הציוד שאני מחזיק באופנוע, גם הציוד שקניתי לאופנוע עצמו וגם ציוד לרכיבה. אז ככה, קודם כל קניתי סליידרים של חברת סאבג', אוקיי? והסליידר עולה 81 שקלים, כמו שאתם רואים, הוא מתאים ל-MT-09, הוא ספציפי ל-MT-09, שנת 2021 עד שנת 2023, מראים לכם פה את המוצר עצמו, אוקיי, והמחיר שלו יחסית זול, והשילוח שלו גם כן זול, ואני מאוד ממליץ להסתכל בכלל על החנות של הבן אדם הזה באלי אקספרס, יש לו המון מוצרים להרבה אופנועים, אתם יכולים לראות מה מתאים לכם ולרכוש. אין לי שום אינטרס מהחנות הזאת, פשוט אני מאוד אשמח ושמח לעזור לכל מי שמתעניין. וככה הסליידר הזה נראה. קל הרכבה. אם אתם צריכים עזרה בהרכבה, דברו איתי ואני אעזור לכם ואני אסביר לכם. ואני חושב שאפילו יש לי איזה סרטון, או ביוטיוב, אני לא זוכר איפה, על איך אני מרכיב את זה. וזהו חברים, תעדכנו איך זה יצא ומה אתם עושים. ואם אתם צריכים עוד עזרה במשהו, אני פה. ביי.